בורגר בשלום, תמיד שמחים, תמיד מחייכים, איך אוכל לעזור? שלום, היי, מדבר אביעד של סיוון. סיוון נמצא שם במקרה? לא, הוא לא פה. הוא היה שם מתישהו היום, ראית אותו? לא, לא ראיתי אותו כבר כמה ימים, הוא כבר לא ממש עובד פה, הוא לא אמר לך? לא, האמת שלא, לא ידעתי. יש לך מושג אולי איפה הוא יכול להיות? אולי את יכולה לשאול מישהו מהעובדים, אולי מישהו דיבר איתו? תאמין לי שהאדם היחיד שהוא דיבר איתו פה זה אני, וגם איתי הוא לא כל כך דיבר. אני חייבת לסיים, יש לי לקוחות כאן, אז... אין בעיה, אין בעיה, רק אם את רואה אותו, את יכולה לבקש ממנו שיתקשר הביתה? אין בעיה, ביי. תודה רבה, ביי. איפה הוא יכול להיות? הלו? שלום, דורי? כן, מי זה? זה אביעד של סיוון. רציתי לשאול אם דיברת איתו לאחרונה? האמת שכן, לפני כמה שעות, למה? כי הוא קצת נעלם לנו, לא עונה לטלפון, אנחנו לא יודעים איפה הוא וקצת דואגים. האמת שגם לי הוא לא עונה. קרה משהו? אני לא בדיוק יודע מה, אבל הוא נפגע ממני, ואני מנסה להתקשר אליו ולשלוח לו הודעות, והוא לא עונה גם לי. טוב. אם תשמע ממנו, תגיד לו שיתקשר הביתה. אנחנו דואגים. בטח, בטח. להתראות. ביי. הלו? תגידי, היה משהו עם סיוון כשהוא ליווה אותך הביתה? לא, למה? כי הוא התקשר להגיד לי שאני לא חבר אחרי שהיית פה. עכשיו אבא שלו התקשר. כאילו, לא אבא שלו, אביעד, התקשר ואמר שהוא נעלם. שיט. בא לך אולי לצאת איתי לחפש אותו? אני לא יכולה, אני שומרת על אח שלי. בסה. טוב, פשוט לא בא לי לצאת לבד. אני אחשוב על משהו. טוב, תדכן אותי. ביי. ביי.